כן. איזה קטע פתאום. איך ראה אותם? תסתכל בריא. אני רואה. מה אתה חושב? לא, תראה אותם בריאים, אתה חושב. אני רואה. אני רואה. אני רואה את מה. אוקיי. והוא תקוע שם הגן שלו. טל, אתה בסדר, אתה הופך אותו עכשיו. אתה רק צריך לקשור אותך לעץ. אני לא יכול לקשור אותו לבד. אוקיי, אני אעזור. אני אעזור. אני צריך להרימן את זה. לא צריך, הוא אבל. תן לו, ייכנס פה, תן לו, ייכנס פה. הוא ידע שקל. תביא את המצלמת, אל תביא, אני אצלם. די, צריך להזיז אותו לדרך. תנו לו, תנו לו, תנו לו כל הכבניתים, רגע. למה אתה אוהב לעשות חרא? למה? יערבא, כן? זוז רגע, תן לראות אותו. דריימה! תשבור את העץ, האוטו יד ארבע, איך שהעץ ישבר. מישהו רוצה להתווכח עם טל? כן. לא שמעתי. גדול, הוא גדול, לא, אני רוצה לשמוע את זה בווידאו. בווידאו, כל הקטנים. רק לטל אני שומע בשטח.